חשבתי מה ללמוד. כמו כולם, השתחררתי, טיילתי, בזבזתי שנה, ההורים לחצו, והבנתי שהגיע הזמן להתחיל ללמוד. חשבתי ללמוד ביולוגיה, אבל לא רציתי להיות כל היום במעבדות. חשבתי ללמוד הנדסת חשמל. אבל רציתי שיהיו לי גם חיים. חשבתי ללמוד סוציולוגיה, אבל אמא אמרה, אין בזה כסף. אז אמרו לי שיש משהו באמצע, הנדסת תעשייה וניהול? אז יצאתי לברר מה זה תעשייה וניהול. שאלתי מהנדס תעשייה וניהול, הוא אמר לי, אני לא יודע. I don't know. 4 שנים פה, ואני עדיין לא יודע. No earthly idea. לא יודע, אבל יש בזה אחלה עבודה ומלא כסף, אז כדאי שתכתוב קורות חיים. אז הלכתי. הגעתי לבן גוריון. ברוכים הבאים לאוניברסיטת בן גוריון בנגב. אוניברסיטת בן גוריון בנגב הוקמה בשנת 1969. נאבדתי בבניין 72. ניגבתי חומוס בדללי. שיחקתי מתקות בדשא. התנפח לי הראש בהופעה של נינט. התחלתי אוסף פליירים והלכתי לגלות את חיי הלילה של באר שבע. יצאתי למנגה, אחר כך לקוקה, רקדתי בברקה והכיתי באיינשטיין. אבל כל זה היה ביום הראשון, כי מיד אחרי זה התחלתי להבין מה זה תעשייה וניהול. למדתי שפות רבות, שפת C, Java, C#, Visual Basic, וגם קצת יוונית. בניתי מערכת מידע לחומוס אבו דאבי. אבל מה זה מחשב? חשבתי לו את כמות המלצרים האידיאלית, חשבתי לו את כמות המלאי האידיאלית, וכיוונתי את הכיסאות להתאמה ארגונומית מושלמת. למדתי כרסום חריטה ולחשב עומסים, וגיליתי שההסתברות שאשתמש בזה אי פעם שואפת לאפס. יצרתי 95 מהאזרחים מצונמי. בניתי בסיס נתונים, בניתי אפליקציה, בניתי אתר אינטרנט, אפילו למדתי לצייר קומיקס. ניהלתי קורסים בפייסבוק, צייצתי בטוויטר, פרסמתי סרטון ביוטיוב, רשמתי בלוג. למדתי לבנות מגדלים, וכמובן שביליתי את רוב התואר ביצירת דוחות וגרפים באקסל. הכנתי מצגות, בסוף שנה רביעית אמא שאלה אותי, נו, מה זה תעשייה וניהול? עניתי לה, לא יודע. בקיצור, למדתי תעשייה וניהול.